הריסה של יישוב יהודי על כל בתיו על ידי כוחות הביטחון בערב צום יום הכיפורים או צום תשעה באב אינה נתפסת ואינה הגיונית, גם אם יתברר כי היישוב אינו חוקי, כגון התנחלות או סתם בתים שהוצאו נגדם צווי הריסה. אך כאשר מדובר ביישוב בדואי כמו הכפר אל הרכיב שבנגב, לא עלתה כלל השאלה האם ראוי להרוס אותו עד ליסוד בערב צום הרמדאן. אני אגיע לכם פעם נוספת שאתם נמצאים בשטח שאסור לכם להיות בו ותכף יגיעו השופלים, אנחנו לא רוצים להיפגעו, אנחנו רוצים לפנות אתכם בתחילה באלימות ואם נצטרך גם בכוח. בוקר טוב. באו בסביבות השעה 5:30, העירו את הילדים, העירו אותי ועד לא התפללתי בבית הבוקר שלנו והרסו את הבית, מה אנחנו יכולים לעשות? גם התקשורת הישראלית לא הרימה גבה ולא התעניינה מדוע כפר בדואי בתוך ישראל נהרס 3 פעמים בתוך שבועיים, זאת מבלי שהרשויות הגישו לו כל סיוע, אפילו לא מים. הצטרפנו לקבוצת פעילים שהוקפצו לכפר לפנות בוקר על ידי התושבים, אשר חשו כי כוחות הביטחון עומדים להרוס שוב את הכפר. יש לכם בתים ולכל אחד מכם זכות על הבית שלו. מה שאין לכם זה זכות להרוס לאנשים אחרים את הבתים שלהם. לא בשביל זה אתם שוטרים. כדי לשמור על האנשים ועל הזכויות שלהם ולא כדי לדרוס אותן. יזם, תעשו שנייה אחת, מוריד פה את האור. 5 minutes, somebody talk. Just wait, he's taking it down himself. He's doing it himself. אוקיי, אוקיי. תתביישו לכם, תתביישו לכם, אפילו לא יודעים. תתביישו לכם, תתביישו, תתביישו. אתם עושים לי. תעזוב אותי. תעזבו אותי. אני אקום שתעזבו אותי. תעזבו אותה, היא תקום, נו. כבר לשם, אתה. אל הרכיב הוא כפר בדואי שאינו מוכר על ידי מדינת ישראל, למרות שהוא קיים בפועל לפני קום המדינה. לאחר שסולקו מאדמתם, חזרו הבדואים בשנות ה-90 אל שטח הכפר, ומאז הם סובלים מהריסת בתי המגורים והריסת היבול החקלאי על ידי הרשויות. איזה עבודה? אין לכם שום עבודה כאן. אין לכם שום עבודה כאן. קוראים לזה להרוס בתים של אנשים, זאת לא עבודה. עומדים פה. ישרו פה. עבודה זה לשמור על אנשים. שנעצור אותך. אתה מחכה שנעצור אותך. אתה לא מבין. אני לא מבין. אתה, תורם את הידיים שלך ממני. אני לא מבין. אל תרים יד. מי מרים ידיים? אל תרים יד. אל תשקר, אתה רואה בדיוק את הידיים שלך. אל תשקר. אל תרים יד. בחיים אל תרים יד על שוטר. אני לא הרמתי יד על שוטר, ואתה מצולם בשקרים שלך. אני מחזיק את הידיים שלי ככה. זה 3 שוטרים שלך, כולל הבחור הזה. לא ראית אותו מרים יד? רבותיי, הורסים פה את המבנה, תעבור לצד השני בבקשה. הכפישו אותנו מספיק, אתה יודע, שחירו אותנו מספיק כדי שאנשים כבר לא יזדהו איתנו. הם כאילו הגנבים האלה, השודדים האלה, הפולשים האלה, מגיע להם? לא יכול להיות, פשוט שאנחנו נשאר ככה, לא יכול להיות. אנחנו נשים פתרון. למה אי אפשר להעיר את הילדים פה בשעה 5 לדרוך על החלב, לדרוך על משהו, לא הספקתי לקחת מהבית כלום. שלחו אתכם כדי לדרוס אנשים. תקראו מה כותבים על המקום הזה, תקראו מה כותבים עליכם ותחשבו אם אתם רוצים לספר לילדים שלכם. לא, אני חושב שאתה תחלום בלילות כשתראה את הילדים שחיים פה. איזה סיטואציה זאת? אני מבטיח. אם זה איום אני נלחץ, אשים את המים? לא, אני מבטיח. לא, מדבר למצפון שלך. לא באמת, אני שואל אותך. תסתכל עליך, זה מספיק. יפה, נו, כמויות. נו, בחייך, אני מדבר אליך כאדם עם מצפון. באת לראות אותם אחרי הארץ הקודם? תסתכל עליך, זה מספיק. על זה מדינת ישראל מוציאה כסף. את הכסף הזה יכלו להגדיל לכם את המשכורות. למה אתה מכסה את הפנים? אתה מתבייש במשהו? איך זה לצלם? איך זה? איך זה כשיש לך בית? אי אפשר להשאיר לבדואי בנגב או לגור בעיר או להרוג אותו. או לגור בעיר, או להעיף אותו מפה. זה פשוט לא יאומן.
מיד עם עזיבת כוחות הביטחון, פנו התושבים בסיוע הפעילים לשקם את הריסות הכפר, בתקווה שכוחות ההרס לא יבקרו אותם שוב בתקופת הרמדאן.